אל תעשו את זה לאיזשהו ארסים, כי... מה קורה אנשים וברוכים הבאים לערוץ חמסין? והיום, כמו שאתם רואים על השולחן, יהיה סרטון על מתיחות. יש פה מתיחות לחברים בבית ספר, לאנשים יותר מבוגרים זה משמעשן, או כל מיני דברים אחרים, אז יאללה, בואו נתחיל לפתוח אותם ונראה אם הם באמת עובדים. כל המוצרים האלו, כמו שאתם יכולים לראות למה הם פתוחים גם לא בתוך החבילה, אני הבאתי אותם מיוון, מחנות ג'מבו, עם מי שהיה שם מכיר, יש שם מלא מוצרים, דברים יפים כאלו, אז אני הבאתי את זה ולצלם. ולפני שאני מתחיל, אני רוצה להכיר לכם ערוץ בשם Toys From Around the World. בערוץ הזה אתם תמצאו מלא סרטונים על צעצועים חדשים, על משחקים, על מוצרי איסוף, אלבומים להדבקה כמו סופר גול כאלו, ועוד מלא מלא דברים. הבחור מאוד משקיע בערוץ. יש לו כבר מעל 50 סרטונים, וכל יום הוא משתדל להוציא סרטון אחת. אז שווה לבקר בערוץ שלו, והקישור יהיה ממש כאן מתחת לסרטון. ואנחנו ממשיכים למתיחות שלנו. יאללה, בוא נזיז את הבצד, ואנחנו נפתח אחד אחת. אוקיי, המתיחה הראשונה זה ג'וק. ג'וק עם כמו יויו כזה. נראה ממש זול, אבל לך תדע, בוא נראה. אוקיי, אתם רואים את החוט? כמעט לא רואים אותו. זה הג'וק, כמו היה לכזה ג'וקים גם להפתעה. הנה, הוא פה קשור. שמים כאילו אותו פה, ככה לא רואים. המרחק שלו, האמת. הבנתי. המרחק שלו הוא פחות מהמטר, אז אני לא יודע איפה צריך לשים את הג'וק. אולי על השולחן של המורה או משהו כזה. הנה, תסתכלו. זהו, זה המרחק שלו. ואז אתם משחררים לאט לאט כזה, ככה. אפשר גם לסובב. ואז ג'וק מתחיל לרוץ. הנה רגע, הנה, מתחיל לרוץ. זה בגלל שאני עושה ככה עם האצבע. ואז ג'וק רץ. מי שירצה, בואו נגיד, אתם שמים אותו ככה. ומישהו בא עם הקפקף או משהו כזה, מנסה לתפור את הג'וק. ואז אתם עושים... וג'וק בחוץ. וואלה, סבבה, אני יודע. אני זוכר עלה כמו פחות מיורו, אז סבבה. יאללה, נשים אותו בצד, ואנחנו נמשיך מתיחה של מחשבון. מחשבון, כמו שאני רואה, ברגע לוחצים משפריץ בתוך העין. בואו נראה. זה המחשבון. האמת, מה אני יכול להגיד? היא נראה כמו מחשבון רגיל. אנחנו ממלאים פה מים, בואו נראה. אוקיי, פותחים. יפה, פה ממלאים את המים. ואז שמים זה בחזרה, ואז משפריצים. כאילו לוחץ, זה לא משנה על איזה כפתור אתה לוחץ, בדרך כלל לוחצים על האון, נכון? כדי להדליק, ואז הוא משפריץ. יאללה, בואו נביא מים וננסה. למה לא? אוקיי, אז תסתכלו. גיליתי פה מים. פה פקק, שמתי מים, סוגרים. וכמו שאומרים, ככה, מישהו בא, גבר, יש לך מחשבון במקרה? יאללה, קח נשמה, בטח, קח. אתה מביא לו, ואז הוא לוחץ על האון, ואז הוא מקבל. שפריץ בתוך פרצוף, תסתכלו. וואי, וואי, וואי. זה השפריץ שהוא קיבל עליי. תקשיבו, זה אהבתי. זה ממש, השפריץ כמעט פגע לי בעין ובמצלמה, אז וואלה, שווה. שווה, שווה, שווה. אני מקווה שיש גם עוד מתיחות. אוקיי, יאללה, אז בואו נמשיך. המתיחה הזאת ממש מתיחה קטנה, זה כאילו משרוקית של הפלוצים. בואו נראה, משרוקית פלוצים. האם זה באמת עושה משרוקים של פלוצים? אוקיי, ממש זה הפלסטיק וזה גומי. זהו, זה מה שיש. בואו ננשוב בפנים. פלוצים באחרים, אבל טוב, זה מה שיש. כן, פלוץ לא מוצלח. כנראה למישהו יש עצירות, אז זה לא יצא כמו שצריך. אוקיי, יאללה, מה יש לנו פה עוד? עוד מתיחה של המים. זה כבר לאנשים יותר מבוגרים, כי לא כל אחד מעשן, אז חבר ש... מעשן או רוצה כל הזמן אש, פשוט אפשר ככה שהוא יפסיק לעשן. אוקיי, מה זה מראה? שמישהו לוחץ פה על את זה, זה משפריץ לו בתוך העין. ככה, כאילו הוא מדליק את האש. כמו שאני רואה פה, יש פקק, אני הולך למלות מים, ונבדוק את זה.
אוקיי, מילאתי את זה מים, אז אם כמובן מישהו יבוא ולחם ואת זה בכיס, גבר, יש לך אש במקרה, תביא אש. ואז הוא בא ככה, והוא בא עם סיגריה, ואז פשוט אתם באים ולוחצים את זה. וואי וואי, איזה שפריץ דופק בתוך פרצוף, וואלה אהבתי. מה שהיום עם המים, הכל זורם לי. ממש יפה. אל תעשו את זה לאיזשהו ארסים, כי התגובות שלהם זה ממש בהפתעה. נמשיך למתיחה הבאה, זה גריפסי, זה כמו של צ'יפס. מישהו יבוא, לא מבקשים אחר צ'יפס, אומר, אולי איזה צ'יפס, אני רוצה קצת. יאללה, כך, הוא בא פותח, וקופץ לו איזה... זה חרטה קופצת. זה קופץ. לא יודע, משהו של... בפרצוף כזה. כן, זה בא בהפתעה, באמת, אבל ראיתי אותו באלי אקספרס, אז גם ידעתי מה הולך להיות בפנים, בגלל זה לא הופתעתי. אבל הוא קפץ ממש יפה. בוא נעשה עוד פעם. בא, פותח. פעם שנייה זה לא כל כך הלך, אבל פעם ראשונה זה ממש הלך. אוקיי, יאללה. נשים את הצ'יפס בפנים, ונגיע... הנה, נשים את זה פה ונשים את זה פה. ונגיע למתיחה האחרונה, שזה נראה לי די מוצלחת, זה ג'וק גדול. זה כמו ג'וק הזה, רק מקק כזה, אני יודע איך זה נקרא. הנה, פה בן אדם צועק ו... ואלה, אמרו שזה מכני. זה עלה, דרך אגב, הכי הרבה, זה נראה לי שתי יורו עלה. אלה, אמרתי, חייב, אין את זה בארץ, אני חייב להביא. הבנו למה זה מכני. נו, זה באמת, זה... זה אפילו כל ילד את זה הבין. זה כך פשוט, אתה מושך את זה אחורה, והוא רץ לך. זה דווקא יכול להיות מגניב לאימא, או מישהי שאתם מכירים שממש מפחד מהג'וקים. אז אפשר לעשות את זה נכון, זה כאילו אתה בא... יש לכם מסדרון ארוך כזה, אז אתם פשוט תומעים את זה אחורה. אתם יודעים, המכוניות האלו של מודלים כאלו של ארצים ו... מה, כבר קלקלתי אותה? לא. אז קוסו, זה יכול להיות. זה יכול להיות מגניב דווקא, אבל גם זה פשוט לא משהו. טוב, וזה מה שהיה לנו להיום. זה המוצרים למתיחות. מי שראה, יש לי שתי פרקים של מתיחות, אז כמובן אתם יכולים להיכנס פה ממש מתחת לסרטון. יהיה פלייליסטים של מתיחות, אז יכולים לראות מה מימום, איפה מתיחות קונים ואיזה מזמינים. יש חלק מאלו באלי אקספרס, אני אמצא לכם הכי זול, אני אשים לכם גם קישורים למוצרים האלו, כי אני יודע שלא כולם יכולים לנסוע ליוון ולקנות אותם, ולא מצאתי אותם בארץ, לא מוכרים אותם, אולי לא הסתכלתי טוב או שלא חיפשתי טוב, אבל זה מה שיש. מחשבון שמשפריץ מים ממש טוב, זה לא כל כך, זה בכלל פח זבל, זה אם אתם תראו אל תקנו. זה גם אני לא ממליץ, כי סתם. שטויות, זה מים המים, אהבתי, וזה גם שטויות, לא מזמין. אז אם אתם תראו את הכינויים, רק שתי דברים עם המים. מצית ומחשבון. אוקיי? כל השאר לא ממליץ. סבבה חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, שימו לי גדול של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, שתפו את הסרטון לחברים ולאנשים שאוהבים כל מיני דברים מתיחות, ואם הם נוסעים ליוון או בכלל, בכללי, רואים את זה בארץ, אז ידעו שמה שווה לקנות, מה לא שווה לקנות, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו עליי. ביי ביי.